אני רוצה, אתמול אמרתי לכם, מישהו יראה לי משהו, וזה זעזע לי את הנשמה. הוא יראה לי סרטון, חרדי, חרדי. זה לא חרדי, זה מפלצת. זה לא יכול להיות, זה מחלל שם שמיים ברבים, זה אפילו בגיהנום לא יקבלו אותו. לא יקבלו אותו שם. הזעקה בירושלים, הזעקה, הזעקה בירושלים. מראים לך הזעקה, ואנשים עומדים לזרח חללים. טוב, אנחנו חרדים, לא מאמינים בהזעקות, אבל שברחוב עומדים, זה חילול השם. תעמוד, נגיד ברכי תהילים. אני יודע שהעמידה הזאת זה בדיחה, זה שטויות. מה זה מהיר אותם, זה מעלה אותם. לא למדנו, לא שמענו בחיים שלנו שמישהו מת, עומד בשביל אבא שלו. אבא, אני לא זז. מה, אתה חוני המעגל? תעמוד עד מחר, נו מה, אבא שלך יקום. מבולי מוח, זה למדו מהגויים. זה הכי מצחיק שלקחו את ההזעקה מהגרמנים. אבל אין מה לעשות, רבותיי, זה, בזה אנשים מזדהים, כך לימדו אותם, זה מה שהם יודעים. הוא רואה אותך הולך, הוא רואה אותך אכזרי, לא אכפת לך מהחיילים. אז מי היז ללכת ברחוב? פרא אדם, תעמוד, תגיד פרקי תהילים, בבית שלך אתה לא רוצה לעמוד, שב, תקרא תהילים לעילוי נשמתה. אבל ברחוב? רבותיי, הוא הלך ברחוב. טוב, הוא הלך, הלך, שילך, מה אני אעשה לו? אתם יודעים מה הוא אמר? הוא הסתכל על אנשים שעומדים ברחוב, והוא אמר להם, אנחנו שמחים שחיילים נהרגים! אנחנו שמחים! לזה קוראים דתי, אז אני מתפטר. זה דתי? זה אני לא קורא לו כלום אפילו, אני לא יודע איך לקרוא לו. זה בן אדם שאיבד צלם אנוש. זה אדם מחלל שם שמיים. זה אדם שאני לא יודע איזה קתדרלה יחפשו לו שם למעלה. זה, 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 זה מטורף! רבותיי, איך זה יכול להיות דבר כזה? מה זה הדבר הזה? מה זה הייצור הזה? בושה וכלימה. כל אחד מאיתנו ידע, רבותיי, זה לא המראה שלנו. אל תיקח לי דוגמה, תגיד לי דתיים, אח שלי, אל תבזה אותי. זה לא אני ולא אדומים לי. לא, וזה לא האחרים. זה קומץ קטן של מטומטמים. זה קומץ קטן של רעשנים. זה כמו שאצל בעולם השני, רבותיי, יש כל מיני שמאלנים. אח שלי, גם אצלנו יש כזה בררה. ואנחנו מוקיעים אותם בכל לב ובכל נפש, ואנחנו אומרים את זה בכל גדול. אין לנו חלק איתם, לא הם ולא המוניהם. בושה וכלימה. אלה אנשים לא מייצגים לא תורה ולא דוגמת תורה. שטויות! אתה נהנה שנהרג חייל, תתבייש לך. אתה נהנה שהרג יהודי, הוא הלך ומסר את נפשו, הוא קדוש. הוא עולה למנוחות שאננות, הוא מסר את נפש, הוא נהרג על קידוש השם, ואתה... אני לא יודע, אני מתבייש לדבר על טיפש כזה. רק תדעו לכם, ידידיי, זו לא המראה שלנו.